החילות המין האנושי גם בשעה 7:40 5 בפברואר שנת 2023 ממשיכים להאחז בטרף עם ציפורני הסוסיטה שלהם המטומטמים האלה. עוד לא שתיתי אפילו כוס קפה, עוד לא כלום. כל הלילה הם עשו לזה בתוך המוח. צריך להבין איזה רשעים ושפלים הם, אכזרים שאין כדוגמתם בעולם כולו. הם מבצעים ניתוחי מוח בחסרי ישע, עם השתלה של שבבים כושלים בגוף ובראש, במוח, ומענים אותם 24 שעות, 7 ימים בשבוע, לצמיתות, למשך שארית ימי חיים. 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, ככה לצמיתות. זה בדיוק מה שהם עושים, זה הפרצוף האמיתי שלהם. צריך להבין את הדבר הזה. ימח שימם, אין עוד רשעות כזאת בכל העולם כולו. ימח שימם, וזה בדיוק כמו שהם עושים בהמשך לכל הדברים שציינתי וסיפרתי בסרטונים הקודמים, והם מנסים לגרום לי לשיבוש הדת. הם ממשיכים להפעיל את השבב הנחות והכושל שלהם, שלא יכול לקרוא לא מחשבות, לא זיכרונות, וגם לא יכול לשתול מחשבות, יכול אולי רק לקרוא ניורונים, לא שום דבר חוץ מזה, מעבר לזה. אז בכל זאת הם עושים איתו זמזום בתוך המוח, גם בזמן שינה, כאילו שהוא יכול לעשות איזה משהו במוח חוץ מאשר זמזום. אז הם מפעילים את זה עכשיו ובאופן כזה שיעשה לי תגובות על דברים שאני אומר ועושה וכן הלאה והלאה. זרימי חשמל בוטים וגסים בתוך המוח שאני בדיוק לא מבין בדיוק מה הם מנסים להגיד לי, זה טוב, זה לא טוב. הם מנסים בקיצור, במשך לכל מה שסיפרתי, לגרום לי לשיבוש הדעת או משהו. אז צריך לדעת, במשך לכל מה שסיפרתי, בשעה 7:42, 6 בפברואר 2023, ימח שמם ושם זכרם, כאשר עשה כן יעשה לו.